שלום, תודה שחזרתם אליי. הגענו לתוצאה האחרונה ממשפט המכפלה. הוא דן במטריצות ריבועיות ומזהיר מפני מטריצות לא ריבועיות. בואו נתחיל. הנה התיאוריה, אני פשוט מריצה אותה, אנחנו כבר זוכרים את הכל, אני לא אעבור על זה. על מה אני כן אעבור? על משפט המכפלה והתוצאות שלו. משפט המכפלה, d של a, b שווה לדת a כפול d, b עבור שתי מטריצות ריבועיות, a ו-b מסדר אין הלב, והנה התוצאות שכבר ראינו. התוצאה הראשונה אומרת שאם יש לנו k מטריצות ריבועיות מסדר n על n, אז דטרמיננט של מכפלת המטריצות שווה למכפלת הדטרמיננטים. כאן כופלים מטריצות, כאן כופלים מספרים. התוצאה השנייה אמרה שהדטרמיננט של a בחזקת k שווה לדטרמיננט של a בחזקת k. כאן מעלים בחזקת k מטריצה, כאן מעלים בחזקת k מספר. עבור מטריץ ההפיכה מסדר n על n, הדטרמיננט של a במינוס 1 שווה לדטרמיננט של a במינוס 1. הדטרמיננט של ההופכית שווה להופכי של הדטרמיננטה. והתוצאה הרביעית אמרה שאם יש לנו a הפיכה ואיזשהו סקלר אלפא שונה מ-0, אז הדטרמיננט של אלפא a בחזקת מינוס 1 שווה לאלפא n במינוס 1, d a במינוס 1. כלומר, מוצאים את הסקלר בחזקת n, ועושים הופכי לאלפא בחזקת n, וגם הופכי לדטרמיננטה. זהו, בשיעור הזה אנחנו נראה עוד תוצאה אחרונה שנובעת ממשפט המכפלה. אנחנו נדון באיזשהו מקרה ריבועי, ונזהיר מפני המקרה הלא ריבועי. אז קודם נתחיל במקרה הריבועי. a ו-B מסדר n על n ריבועיות, אז דת a,b שווה לדת b,a. שימו לב, a,b ו-BA מטריצות שונות. אבל הדטרמיננט של AB, כלומר המספר דט AB והמספר דט BA, אותו מספר בדיוק. בואו נראה את ההוכחה, ממש פשוטה. במשפט המכפלה מה אנחנו מקבלים? דט של AB שווה לדת של A כפול דט של B. רגע, אבל אלה מספרים, אני יכולה להפוך את הסדר ביניהם ולכתוב דט B כפול דט A. עכשיו נשתמש שוב במשפט המכפלה ונכנס אותם חזרה פנימה. b ראשון, a שני, ולכן אנחנו מקבלים d של b a. זהו, d של a b שווה לדת של b a, וסיימנו את ההוכחה. אה, שואלים אותי פה, מה קורה אם המטריצות הן לא ריבועיות? אכן כך. ייתכן ש-a ו-b לא יהיו ריבועיות, אבל a b ריבועית ויש דטרמיננטה, b a ריבועית ויש דטרמיננטה. כלומר, ל-a ו-b אין דטרמיננט, לא ניתן לחשב, אבל גם ל-ab אפשר לחשב דטרמיננטה כאי ריבועית, וגם ל-ba אפשר לחשב דטרמיננטה כאי ריבועית. כן, המקרה הזה בהחלט אפשרי. 아, האם גם אז יוצא ש-d a b שווה ל-dba? בסדר, ל-a אין דטרמיננטה, ל-b אין דטרמיננטה. שני אלה מספרים קיימים. הם שווים ביניהם? שאלה מעניינת. אה, אז התשובה? ממש לא. חייבים להיזהר, כי זכרו, ההוכחה שעשינו קודם הייתה צריכה לפצל. כדי להגיע מ-DAT A-B ל-DAT BA, פתחנו פה DAT A לבד ו B לבד. זה מחייב ש A מוגדר ו B מוגדר. במקרה של מטריצות לא ריבועיות זה לא מוגדר ולא נוכל להגיע מ AB ל BA. האם זה אומר שזה לא נכון, שאין פה שוויון? לא, זה רק אומר שההוכחה שעשינו שם לא עובדת. אז מה קורה במקרה הזה? במקרה הזה שההוכחה לא עובדת, אנחנו צריכים מאוד מאוד להיזהר ולראות מה קורה. בואו נשים לב לתופעה הבאה. שימו לב. הנה לנו מטריצה A מסדר M על N, שהיא לא ריבועית, ו-B מסדר N על M, כי אנחנו רוצים לחשב A,B ו-B,A, וששתיהן יצאו ריבועיות. בואו נניח, כי זה ממש לא משנה, ש-M הוא הקטן ו-N הוא הגדול, המטריצות לא ריבועיות, M ו-N שונים זה מזה. אחד קטן, אחד גדול, לצורך העניין, כי לא משנה מי, N יהיה הקטן. שימו לב שבמקרה הזה AB וגם BA מוגדרות וריבועיות, ותזכרו מה ראינו, ראינו בעבר, בעבר שהמטריצה הגדולה, כלומר זו שתצא מסדר N על N, היא לא הפיכה, ראינו שאני כופלת מטריצות לא ריבועיות, מקבלים אחת ש-AB ו-BA ריבועיות, אחת קטנה, אחת גדולה, אחת M על M קטנה, אחת n על n גדולה. לפי מה שאנחנו סימנו אצלנו, BA היא המטריצה הגדולה מסדר n על n, ולכן בוודאות BA היא לא הפיכה. ולכן אני יודעת, בלי לחשב, בלי שום דבר, אני כבר יודעת שהדטרמיננט של BA יוצא 0. מה קוראים הדטרמיננט של AB? את זה אנחנו באמת לא יודעים. מה קורה עם המטריצה הקטנה? אנחנו לא יודעים. האם גם אז d a b יצא 0 תמיד? ואז כן, אפילו שהמטריצות לא ריבועיות. d a b שווה ל d b -A. אפשר להצהיר הצהרה עבור כל מטריצה כך ש a b ו b מוגדרות. אז זהו שזה לא עובד. הנה, בואו תסתכלו על הדוגמה הבאה. אני לוקחת מראש שלוש מטריצות, הנה b, שלוש על שתיים, הנה a אחת, מסדר 2 על 3, והנה A2 מסדר 2 על 3. כשאנחנו מחשבים, ברור לנו ש-B כפול A1, BA1 מטריצה 3 על 3, זו הגדולה, הגדולה. B כפול A2 גם היא 3 על 3, אלה שתי המטריצות הגדולות, לכן הן לא הפיכות, בלי לחשב את התוצאה של המכפלה, אני כבר יודעת. שדת BA1 שווה לדט בי 2 שווה ל-0. לא משנה מי אין המטריצות. שלוש על 3, לא הפיכות, ולכן אנחנו יודעים שהדטרמיננטה היא 0. מה קורה עכשיו עם הדטרמיננטה של המטריצות הקטנות? בואו נבדוק. הנה, A1 כפול B. זו מטריצה מסדר 2 על 2, שהיא יוצאת 2, 4, 2, 4, תעשו את החשבון ותבדקו, ולכן הדטרמיננט של a1b שווה ל-8 פחות 8, שזה 0, כלומר במקרה הזה קיבלנו ש-dead של a1b זה 0, וגם dead של ba 1 זה 0, ואכן יצא dead של a1b שווה לדad b1, זה עבד. אבל רגע, שימו לב, d של a2 כפול b זה הדטרמיננטה של המטריצה 2, 3, 1, 2. פשוט תכפלו a2 כפול b ותקבלו את המטריצה 2, 3, 1, 2. ומה הדטרמיננטה שלה? הדטרמיננטה שלה היא 1, היא לא 0, והפעם קיבלנו שזה לא עובד. כלומר, כשאני לוקחת שתי מטריצות לא ריבועיות, כך שab וba מוגדר. המטריצה הגדולה, לצורך העניין אצלנו, BA, הגדולה, לא הפיכה, הדטרמיננטה שלה 0. לעומת זאת, המטריצה הקטנה, A,B, הדטרמיננטה שלה, יכול להיות שהיא תצא 0, ויכול להיות שהיא תצא לא 0. ולכן המשפט לא עובד עבור מטריצות שהן לא ריבועיות. ההוכחה לא עבדה, ואי אפשר למצוא הוכחה אחרת, כי הטענה תהיה לא נכונה. זהו חברים, סיימנו להפעם. בשיעור הבא נתחיל לפתור כמה תרגילים עם דטרמיננטים. תודה רבה לכם.